בעזר השם, יש לנו פרשה, פרשת קורח. יש בה 95 פסוקים כמניין יפה, יפה נדרשת. זה עילוי נשמת שלמה בן רחל. עזר בן עליה. הגמרא בסנהדרין אומרת, מהי דכתיב שמש וירח עמד זבולה לאור חציך יהלכו? פסוק בחבקוק. אמר רבא, מהי דכתיב שמש וירח עמד זבולה לאור חציך יהלכו? עלו שמש וירח אל מקום שנקרא זבול, ואמרו לקדוש ברוך הוא, אם אתה עושה דין לבן אמרם, נצא, ואם לא, לא נצא. עד שהוא, השמש והירח עלו, אתם יודעים, השמש שמחים בצאתם, ססים בבואם, הם יוצאים בשמחה לעשות רצון קונם. פה הם באו ואומרים, אם אתה עושה דין לבן אמרם, נצא, אם לא, לא נצא. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, זרק עליהם חיצים, עד שאתם עושים, אתם מוחים על כבוד בשר ודם, אתם צריכים למחות על כבודי, שבגללכם אנשים עובדים עבודה זרה שמשתחווים לשמש, ועל כבודי הם לא מחיתם. ואז אומר רש"י שתי תירוצים, שבסוף הם יוצאים. רש"י אומר שהם יוצאים בעל כורחם, הם לא רוצים לצאת, הם כבר לא שמחים לצאת. ויש רש"י אחר שאומר שהם ראו שהקדוש ברוך הוא מקפיד על כבודו, אז הם ירדו מהעץ. ירדו מהעץ. אבל תראו מה הולך פה. מה זה, מה מוכים על? מה עשו על משה רבנו? דין במשה רבנו. זה הסוגיה. אומר הרמב״ם, פרק שמיני של יסודות התורה, אומר הרמב״ם שמשה רבנו עשה ניסים אחרי יציאת מצרים. כל הניסים שהוא עשה, זה לא היה בשביל לגלות את בורא עולם, לתת אותות ומופתים. זה היה, כל הניסים שהיו, זה היה לצורך, לצורך עם ישראל. היה צריך לקרוא את הים, שיעברו, קרא להם את הים. היה צריך להטביע את המצרים, הטביע את המצרים. היה צריך להביא להם לאכול, הוריד להם את המן. היה צריך, רצו לשתות, בקע להם את הסלע. כך אומר הרמב״ם. וגם אומר הרמב״ם, שכפרו בו עדת קורח, בלה אותם האדמה. זאת אומרת, רואים שהמעשה של קורח, שהוא בלה להם את האדמה, זה מעשה של צורך. זה לא בשביל להגיד אותות ומופתים, להראות שהתורה אמת, שמה שאני עושה דרך משה רבנו אמת. לא בגלל זה, בגלל צורך. אבל האמת שבפסוק זה לא כתוב ככה. בפסוק כתוב, כתוב שם, ואם ברא עברה השם, ופצתה האדמה את פיה, ובלעה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה, וידעתם כי נעצו האנשים האלה את השם. זאת אומרת, משה היה צריך להוכיח שכביכול, אם לא, השם לא שלח אני, צריך שתהיה בריאה מיוחדת, שיראו שמה שהם עושים זה לא טוב. אבל זה לא בגלל צורך, זה בגלל שאם לא, אז הנבואה של הקדוש ברוך הוא כאילו לא נכונה, יצא כאילו טעות. אז צריך להבין, הרמב״ם אומר, זה צורך. ובפסוק כתוב הפוך, שזה לא בשביל צורך, זה להראות את ההנהגה של השם. אז אנחנו צריכים בעזרת השם, היום, בסייעתא דשמיא, להבין, מוסי. במעמד הר סיני, יש דבר שנקרא, בא אליך באב הענן, כדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. מה זה גם בך יאמינו לעולם? מה הכוונה? שגם במשה רבנו צריכים להאמין כמו שמאמינים בבורא עולם, כמו שמאמינים בתורה. גם ככה צריך להאמין במשה רבנו. האמת זה לא קרה, אחרי כמה דקות כפרו כבר. אבל מה הכוונה וגם בך יאמינו לעולם? אלא הכוונה שיש אפשרות שיהיה לאדם אמונה שלמה במשה רבנו. זה הכוונה. וגם בך יאמינו לעולם, יש אפשרות כזאת
שאתה תאמין במשה רבנו, אתם יודעים, להאמין זה קשה. יבוא לך אחד נביא, יעשה לך כישופים, בלעת אולי, אולי זה בכישוף, יעשה לך אותות, אולי זה לא נכון. יש קצת, אחוז אחד שזה לא נכון. נכון או לא? יכול להיות דבר כזה. אומר בורא עולם, תשמע משה רבנו, גם בך יאמינו לעולם, מי שיאמין בך באמת ויבחר להאמין בך באמת, זה עד הסוף, זה אמונה שלמה. אמונה שלמה. כמו שמעתי שיעור של הרב גלזר, הוא אמר, למה אנשים היום עושים עבירות, לא שומעים על העיניים, עושים כל מיני דברים לא טובים, למה? מאיפה יש להם? מה אין להם אמונה? לכאורה יש אמונה, כולם מאמינים, מאמינים למאמינים. אז הוא הוכיח שיעור שלם להראות שבאמת זה בגלל שזה חוסר אמונה. אם לא היה להם חוסר אמונה, אם לא היה להם אמונה, הם לא היו עושים את זה. אם היה להם טיפה של אמונה, הם לא היו עושים את זה. אמונה בלב, במוח, איפה שאתה רוצה, אבל יש אמונה. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז צריך לבחור, אבל מאמינים, מגיעים לאמונה. אתם יודעים, למה הקדוש ברוך הוא משתמש במשה רבנו? ליקוטי מוהר"ן מביא ספרא דצניעותא. ליקוטי מוהר"ן מביא ספרא דצניעותא בשתי מאמרים. מאמר אחד הוא מוכיח שהקדוש ברוך הוא שרוצה לתת לנו תורה, זה דבר שאנחנו לא יכולים להבין. אתה מבין? הוא נותן תורה למי שלא מבין, והוא גם לא יכול להבין מה שהוא אומר. כי הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך משהו שאין לך. אבל בגלל שזה כל כך גבוה ואתה לא מבין, צריך פה איזה צדיק שעל ידו תעבור התורה אליך. הוא יצליח להעביר לך את הדברים. הוא יצליח להסביר לך ברמה שלך. איך הרב עובדיה עושה שיעור ביזדים? היה מעביר את כל ההלכות בשפה שכולנו נבין אותו. הוא היה קרוב לשם, מדבר עם השם, הוא היה מבין מה שבורא העולם אומר, את השפה שלו, זה צדיק. לכן התורה צריכה לעבור בדרך של צדיק, כי הוא יכול להעביר לך את הדברים. לכן אומר הליקוטי מוהר"ן שדווקא אם אתה מסתכל בפנים של הצדיק, זה לא מספיק שאתה קורא את הספרים, אתה צריך לראות בפנים של הצדיק, כי הפנים של הצדיק מאירים את הפנים של השם. אותו דבר בתורה השנייה הוא כותב שהתפילה, אנחנו מתפללים, נכון? מתפללים. על מה מתפללים היום? הם מתפללים על אוכל, על פרנסה, על שתייה, על דברים כאלה, לא? רפואה? אנחנו מתפללים שבוע משיח? עכשיו, הצדיק, מה הוא עושה? הוא מתפלל, הוא יודע על מה להתפלל, בדיוק. הוא יודע על מה להתפלל. זה למדנו שבוע שעבר, אם אתם זוכרים, מי שהיה פה, למדנו שבוע שעבר מה זה העניין של הבחייה, על מה צריך לבכות וזה. אז זה כאילו מי שלא יודע, זה בכל הלשון נראה נמצא כבר. אז התפילה שאתה מתפלל על אוכל ושיורדת ישועה מהשמיים, מה אתה חושב? שהתפילה בזכותך, לא? התפללת על אוכל, אבל אתה בכלל לא התפלל על מה שצריך להתפלל. ושהישועה ירדה, אז זה יתהפך עליך, אתה חושב שאתה עשית. אז צריך פה צדיק, שהצדיק לוקח את כל התפילות של כולם ומעלה אותם בכיוונים הנכונים. גם זה צריך צדיק, בשביל זה צריך. לכן משה רבנו הקדוש ברוך הוא אומר לו, וגם בך יאמינו לעולם. שכינה מדברת מתוך גרונו, התורה נקראת תורת משה, צריך את משה רבנו. זה חלק מקבלת התורה. מי שקיבל תורה בהר סיני, הוא קיבל גם את המהלך הזה של משה רבנו, שהוא גם חלק מהתורה. גם בך יאמינו לעולם. יאמינו לעולם. זה אמונה שאין בה דופי. אבל מי שלא רוצה, אתם יודעים, יש בתורה כתוב, אם קם איש או אישה או שבט שפונה לבבו מעם השם, אז כתוב גם בתורה מה יקרה לו. יכול להיות דבר כזה, אבל אפשרות של אמונה זאת תהיה אמונה אבסולוטית. אמונה במשה רבנו וגם בך יאמינו לעולם. כמו שמאמינים בי, כמו שמאמינים בתורה, ככה צריכים להאמין במשה רבנו. יש אפשרות כזאת. אבל עד שמגיעים לקורח, קורח יצר מציאות חדשה. המציאות החדשה שנוצרה על ידי קורח, אתם יודעים, קורח היה מתואני אהרון. הוא היה נביא.
כל הקבלת התורה הוא גם היה שם. הוא גם שמע את הכל, הוא גם שמע וגם בך יאמינו לעולם. הוא שמע את הכל, הוא קיבל את הכל. הוא אמר נעשה ונשמע. הוא היה גב רבה, לא פשוט. הגמרא אומרת, משנה אומרת, מחלוקת של לשם שמיים, סופה יתקיים. מחלוקת שלא לשם שמיים, סופה שלא תתקיים. מה זה מחלוקת לשם שמיים? הלל ושמאי. מחלוקת של קורח ומשה, ועדת קורח עם משה, לא מתקיים. למה? מה? זו אותה מחלוקת. המשנה אומרת שזה אותו דבר. לא, בסדר. כוונה, זה המשנה אומרת. מחלוקת קורח, לא לשם... אז מה, למה פה זה מתקיים ופה זה לא מתקיים? זו אותה מחלוקת. מה משה? אתם יודעים, תורה איך לומדים? כל אחד אומר הפוך. כל אחד אומר סברה הפוכה. מי אמר ככה? מי אמר ככה? אולי זה נכון, אולי זה נכון. וככה מבררים את הסוגיה. בהתחלה אויבים, את דבעי בסופה, בסוף אוהבים. כוח המציא מחלוקת שבסוף אין אוהבים. אין אוהבים בסוף. זאת אומרת מה? כתוב, אתם יודעים, הרעבד היה חולק על הרמב״ם. היה חולק על בעל המאור. איזה מילים היה מדבר עליהם. היה אומר, הוא היה אומר כל מיני משפטים, חסרון דעת, מה ששגור לא בעיר, לא נעיר, איזה משפטים הוא דיבר על הרמב״ם, שהוא למד הפוך, והוא רצה להבין את הדברים, בסוף, והתוואה בסופה. התוואה בסופה, זה מיוחד בזה, הרעבד היה מאוד מיוחד בעניין הזה של המחלוקת לשם שמיים. הוא, תראו את הלשונות שלו, פחד פחדים שקורה את זה. אבל זה היה לשם שמיים, אם זה לשם שמיים, סופה להתקיים. אתם יודעים, שלום רב מגיע לאוהבי תורתך, זה דווקא רק אחרי מחלוקת, זה לשם שמיים. בסוף נהיים, אבל מה קורח, אתם יודעים, מה זה שמיים? לשם שמיים, כתוב מחלוקת לשמו של התורה, למה לשם שמיים? שמיים זה אש ומים, הם רבים אחד עם השני. אבל בסוף יש את השם שלום, זה שם של הקדוש ברוך הוא שעושה שלום, עושה שלום ממרומיו. בסוף צריך להגיע לשלום, בסוף צריך להגיע לשם. ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. אין אחד שיכול לבוא ולהגיד, שמע, אני חולק עליך משה. אין מציאות כזאת. זה בריאה חדשה. אתם יודעים מה כתוב על קורח? שבסוף באותה שעה אמר אין תורה מן השמיים, אין משה לא נביא ואהרון לא כהן, הכל, כפר בהכל, כפר בהכל. וזה הדבר שהוא בלתי אפשרי. לפי התורה הדבר הזה בלתי אפשרי זה יכול להיות. הרמב״ם כותב בהלכות שבימין רבן גמליאל התרבו אפיקורסים. אנחנו בימינו השתבח שמו לעד. היום אנחנו מבחינת מעטים מול רבים. כל מי שיש לו קצת תקשורת, ישר מדבר על בורא עולם, על החרדים, על בורא עולם. יש לו טיפה, אני רוצה לעלות ברטינג, ישר מדבר על בורא עולם, כאילו חבר שלו. ואלה כן, ינק יעשה להם, תראה מה יעשה להם. השתבח שמו לעד. שמע טוב מה, רבן גמליאל, התרבו אפיקורסים בישראל, וכיוון שראה שזו גדולה יותר מכל צורכי אדם, שימו לב למילים, גדולה יותר מכל צורכי אדם, זה צורך גדול. לכן עמדו ותקנו את הבריכה למינים ולמלשינים. עכשיו תשימו לב, כתוב שם שלוש פעמים מהרה, ופעם הרביעית כתוב כרגע. איך זה עובר? למינים ולמלשינים אל תהיי תקווה. וכל הזדים כרגע יובדו, עכשיו יובדו, עכשיו. וכל שונאיך מהרה יקרתו, מהרה. ראיתם פעם בתפילה כתוב מהרה, כרגע, אתה כאילו מה, אתה מבקש מבורא עולם, תן לי רפואה עכשיו, מהר. בברכה הזאת היא שלוש פעמים מהרה. וכל המלכות הראשונה מהרה, במהרה בימינו. זה גדולה יותר מכל צורך לבני אדם. תיקן ברכה שלא הייתה כתובה בסדר הברכות. המקור לזה זה אכלה אותם כרגע.
משה עשה משהו לא מפני להוכיח על המופתים שבורא עולם מנהל את העולם. הוא עשה את זה בגלל מה שהרמב״ם אמר. היה צריך מים, הביא להם מים. היה דבר, הצור הכי גדול היה להשמיד את האפיקורסים, שבורא עולם ישמיד אותם, לא אנחנו. תיקן תפילה. משה רבנו אמר, תשמע, צריך פה משהו מיוחד. צריך משהו מעל הטבע. כי הם גם עשו את העולם, הם הוציאו אותו מהטבע שלו. אמרנו, עולם טבעי זה תורה עם משה רבנו. שאתה בא וחולק על משה רבנו לא לשם שמיים, אתה מוציא את העולם למקום טבעי, למקום לא טבעי. ולכן הברכה הזאת שאנחנו מברכים, זה צורכי, צורך גדול. צורך גדול לקיום שלנו בכלל. צורך גדול. זה פירוש הדברים, שכלל ישראל יתקיים עם מציאות כזאת, זה בלתי אפשר שעם ישראל יכול להתקיים בצורה טובה. ואתם יודעים, אנחנו נולדנו למציאות הזאת, אנחנו לא יכולים להבין מה הולך פה, אבל זה המציאות. זה המציאות, ועל זה אדם צריך לתת את הדעת. שלוש פעמים ביום אנחנו מברכים את זה. שלוש פעמים ביום אנחנו מברכים את זה. שלוש פעמים ביום. אומר הרמב״ם, מצור גדול לאבד כרגע אותם, ואין צורך יותר גדול מזה, שהיו מצרים לישראל ומסיתים אותם לשום מאחרי השם. יש להם דין של מסית ומדיח. אתם יודעים, יש הלכות כיבוד הורים. אם הילד מותר לקחת את האבא להרביץ לו מכות, שהבית דין מוציאים אותו להורג. אם הילד יכול לעשות את זה, דנים הגמרא בסנהדרין. הגמרא אומרת, רק אם הוא מסית ומדיח מותר. מותר שהבן שלו יעשה את זה. אנחנו חיים כי הם חיינו. החיים שלנו זה נתנו תורת חיים. התורה ניתנה לכלל ישראל. ודור המדבר היה דור שקיבל במשך 40 שנה את התורה. עומד אחד כזה וכופר. משה אמר, אם הם ימותו מיתה רגילה, אז כל מתן תורה לא ייראה טוב. לא ייראה טוב. יש כאן משהו שלא בדרך הטבע. כמו שאי אפשר להוציא פרשה מהתורה, אז כזאת מציאות היא לא יכולה להיות בסדר העולם. זה בחינה של מורידים ולא מעלים. אתם יודעים, באירופה המינים היו, היו עושים להם את זה. היו מכניסים אותם למקווה, היו מורידים אותם למים ולא מעלים אותם. לא, גם לאפיקורסים, גם הכופרים, בטח. זה המציאות. תראו, שמש וירח, זבולה לאור חיציך יהלכו. זבול זה המקום שנמצא בית המקדש. כתוב מסרת חגיגה שיש שבעה רקיעים. יש וילון, רקיע, שחקים, זבול, מעון, מכון וערבות. זבול זה האמצעי, וזבול שבו נמצא ירושלים ובית המקדש ומזבח, ומיכאל מקריב את נשמות הצדיקים, אישי ישראל. זה המקום שנמצא זבול. השמש והירח עולים לזבול בנקודת האמצע. ירושלים ששם נשקה ערה ושמיה הדדה. כאן נמצא הקשר העמוק והפנימי בין שמיים וארץ. ולכן הם עלו וטענו שסדר העולם הופר. הסדר של העולם הופר, שהשמש היא שולטת ביום, והירח היא ממשלה בלילה. הסדר, אם יש מחלוקת, עם בן אמרם, הסדר הופר. תראו מה זה. זה לא, אתה מבין, טוב, יש מחלוקת, נמשיך הלאה, לא. אין עולם, אין בריאה, אין עולם שיש דבר כזה. אין דבר כזה. אם לא הקדוש ברוך הוא,
היה, אם לא הקדוש ברוך הוא היה עוצר אותם, זורק עליהם חצים, היה בא להם בטענות שלו, הם צודקים. אין עולם. זהו. אם אתה עושה דין בבן אמרם, ניצא. ואם לא, לא ניצא. עולם שכזה, עולם שהוא מלא קורחים, עולם כזה חייב לצאת מחוץ לסדר. אין מציאות כזאת. הדברים הם כאלה. רק אנחנו לא נמצאים פה. לא נמצאים בסוגיות האלה. אתה יודע, אנחנו לומדים, מתפללים, אומרים, למינים אלו לשני, מה תהי תקווה. אנחנו לא יודעים על מה לכוון בכלל. יש כאלה צריך לכוון למעלה בשמיים. יש כאלה צריך לכוון, אומרים, אתה צריך לכוון על הארץ. לא, כאילו שזה יהיה עכשיו, זה צורך עכשיו, זה צורך, זה צריך להיות עכשיו. מה? לא, לא, כרגע, כתוב, המלכות הרשעה, כרגע תובדו. עכשיו, מהר, מהרה, כרגע, זה אותו סגנון. אותו סגנון, צריך קצת להגיד קצת כמה מילים אחרות גם, שיהיה זה. אנחנו לא מבינים את זה, כי אנחנו לא ראינו אף פעם עולם מתוקן. לא רואים, אנחנו לא רגילים לעולם מתוקן, אנחנו רגילים לעולם שהוא מלא צרות ומלא בעיות ואין בית מקדש ומלא מלא דברים. אבל אם אנחנו נשים לב שזה צורך רבים, זה הצורך הגדול ביותר, אתם יודעים, אנשים חיים בעולם, תכננים תוכניות לעת 5-10 שנים, בן אדם מגיע לגיל 70, עוד ממשיך לתכנן. ממשיך לתכנן. מה תספרתי לכם פעם? יש איזה קרוב משפחה שיש לו איזה משרד נסיעות של טיולים מאורגנים. אז שאלתי אותו, איזה קהל היעד יש לך? היום כבר כולם, מי הולך לטיול מאורגן? היום כולם, אתה יודע, הולכים בעצמם כבר. הוא אומר לי, קהל של גיל 70-80. 70-80. נוסעים לטיול 40 יום פה, 40 יום שם, עניינים. הלו חביבי. עוד שנייה לוקח אותך סמי. מה קרה לך? אתה רציני? אתה איפה אתה חג? ויש צרות ובעיות. אז מה אנשים אומרים? יהיה טוב, יעבור, מסתדר, מסתדר עם הערבים, הכל יהיה בסדר. הלו חביבי, העולם לא בדרך הטבע בכלל. העולם יצא מדרך הטבע. יש אנשים שחולקים פה על תורה, על מה אתה מדבר? אין עולם בכלל, אין מציאות שיש עולם. זה הפרשה שמלמד אותנו, שיש כופרים כאלה, אז הם משנים את דרך הטבע, עד ששמש וירח לא רוצים לצאת ולהעיר. תראו מה זה, הם מוכנים אפילו להתווכח עם בורא עולם, למרות שהם בעצמם קטגורים על עצמם, שבגללם עובדים עבודה זרה. מה זה? אתם יודעים, רבנו ארי כתוב זה, הרגרה, כתוב, נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. מכירים את זה? אז מה הפשט נחש כרוך על עקבו לא יפסיק? להתפלל. אבל אם הקרב יפסיק, אז מסבירים, נחש כרוך על עקבו שהוא לא מסוכן. אז שמעתי פעם פירוש שהוא כרוך על עקבו, מה זה שהוא מסובב על העקב שלו, הוא נח, הוא לא מסוכן. אבל הקרב הוא תמיד מסוכן. אז רבנו, אז הגר"א כותב על זה, אומר נחש כרוך על עקבו, נחש זה היצר הרע. שהוא כרוך על עקבו והוא רוצה עכשיו, שהוא בא עכשיו להגיד לך, להכניס לך כל מיני מחשבות של עריות בתפילה. אז אל תפסיק את התפילה, תציר אותם את המחשבות. הרבן הרבי הרא לרטה כותב שאיך אדם מתקן את הדברים שהוא עשה. על ידי התפילה, כי מה עכשיו הרמב״ם כותב, תהיה באותו מקום, באותו זמן עם אותו אישה, איך יגיע עכשיו, תראה, חפש עכשיו אנשים, ושזה יתקן לו? אז רבי אהרון הרטה כותב, שאם זה בא בתפילה, בזמן שבתפילה או בלימוד התורה, ואתה מסיד את הדבר הזה, אתה לא רוצה, אז זה מתקן לך את זה, שיותר המחשבה לא תבוא. אז אומר, היצר הרע, אם הוא בא לך עם מחשבה כזאת, אל תפסיק להתפלל, תסיר את זה. אבל אם הקרב נמצא שם, מה זה הקרב? זה עוקר את הרב, עוקר רב, זה אפיקורס.
אם באים לך מחשבות של אפיקורסיות, אז תפסיק להתפלל. תפסיק להתפלל. זה צור גדול, זה צור גדול. המלכות הרישה כרגע תובד, וכל אויביך מהרה יקרתו. והזדים שרוצים לעצר לישראל ולהעביר אותם מהר במהרה בימינו, ואז הם מתפעלים שלוש פעמים ביום. מי שרוצה להחזיר את העולם לסדרו, אחד כזה, אז הנה, זה הסדר האמיתי של העולם. זה צורך גדול. רבן גמליאל תיקן תפילה, צורך גדול. תיקן ברכה שלא הייתה בתפילה, צורך גדול. יודעים, פעם הסברנו שהבן אדם, הקשר שלו עם בורא עולם זה על ידי התפילה. הקשר של בורא עולם איתנו שהוא מלמד אותנו תורה, הקשר שלנו איתו זה החיבור בינינו לבינו, תפילה. לכן בחג מתן תורה נולד דוד המלך. שיהיה תפילה עם תורה ביחד, חייב שיהיה תפילה תורה ביחד. אמרנו שהגמרא אומרת בסרט נידה בסוף שהא בהא לא סגי, תורה בלי תפילה לא זה, וגם הפוך, מסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. אז למדנו שהקשר שלנו עם בורא עולם זה עם התפילה ועם התורה. אדם שמתפלל לבורא עולם, אז הוא, בעצם זה הקשר. לכן כל הבקשות שהאדם צריך, כל הבקשות שהאדם צריך, על ידי התפילה הוא יקבל אותם וזה לא יהיה נס. אתה יודע, לפעמים בן אדם עושים לו נס. אבל אם הוא מתפלל על זה, זה לא נחשב כנס. זה לא נס שהם, אתה יודע, איך קוראים לזה, נס שמורידים לו מזכויותיו. אין דבר, אם התפללת, זה שלך. כל תפילה, אפילו שאתה מתפלל על אוכל, הצדיק מעלה לך את התפילה לדברים גבוהים. כל תפילה שאתה מתפלל, זה עולה, זה תופס. אמרתי לכם, אני התחתנתי ואחרי התפללנו מערת המכפלה, אחרי שנה ארבעתנו התחתנו, ארבע חברים התפללנו. תפילה עולה, אין דבר כזה לא עולה, אין. באותה שנה האחרון, התחתן באותו יום בשנה, בדיוק. תפילה, מה זה? איזה סופר על החזוני שהיה אצלו איזו אישה אחת שבעלה היה חבר של בן גוריון. סיפרתי את זה פעם, אז הם היו לא דתיים חזקים, אבל היא הייתה, מאמא שלה הייתה מתפללת בנרות שבת. ואבא שלה היה חבר של בן גוריון. היא התפללה שהבן שלה יהיה כמו בן גוריון. למה? היא ראתה שהוא כזה מכובד וזה. התפלל, פעם אחת בעלה הלך עם בן גוריון לחזוניש. ואז חזוני, דיברו שם וזה, בסוף השיחה הבן גוריון יצא מהחזוניש ואמר לבעלה, תראי, חזוניש, איזה מכובד, תראי מה זה איש של תורת, התלהב מהחזוניש, מגע בן גוריון. אז הוא סיפר את זה לאשתו, מאותו יום התפללה שהבן שלה כמו החזוניש. יודעים מה קרה? יצא לה שלוש בנים צדיקים, מזכי הרבים. הם בעצמם סיפרו את זה. תראה מה זה תפילה, תראה מה זה תפילה. איזה תפילה. רפאנו השם שנרפא, הושיענו שנבשע. כל התפילות, צמח דוד עבדך, בונה ירושלים, שומע תפילה, רצה, שים שלום. תפילות. פתאום אומרים לך, שמע, שמע אותי טוב, צורך גדול. זה תפילה דווקא למינים ולמלשינים. אתה רוצה שכל התפילות שלך יתקבלו? דע לך, זה מונע ממך את כל התפילות. זה הדבר הזה, צורך גדול. זה יותר גדול מהתפילות בעצמם. זה צורך גדול. כתוב בקבלה שזה נגד הכתר. זה צורך גדול. לפעמים אדם מונעים ממנו דברים, למה? כי הוא מחזיק מהכופרים. כי הוא מחזיק מהאפיקורסים מציאות. הלו, את אלה בולים באדמה עוד מעט, הלו. עוד מעט בורא עולם, את כל אלה יבלה באדמה. כי התורה, היא לא סובלת אנשים כאלה. התורה סובלת אנשים הכי גרועים בעולם. אבל אנשים כאלה, התורה לא סובלת. אלה אנשים שהם יוצאים מהבריאה הם.
יש מחלוקת אם הם אם הם מתים או לא שם בפנים. בלוי קורח. אבל דבר אחד כולם יודעים, שמה הם צועקים מהבטן של האדמה? משה אמת ותורתו אמת. התורה זה משה, התורה זה גם בך יאמינו לעולם, בורא עולם אמר, גם בך יאמינו לעולם, בלי זה אין תורה. אתה לא רוצה להאמין, בסדר, אבל תדע לך, אם אתה רוצה, יש מציאות שאתה יכול להאמין בצדיק עד הסוף. אמונה שלמה, אמונה שלמה. אנחנו, לנו זה הכי קשה להאמין בצדיקים, הכי קשה. למה אתה אומר, תשמע, הצדיק הזה ככה, הוא ככה, זה אומר ככה. הלו, יש אנשים, יש תורה, יש משה רבנו, יש רבי נחמן, יש הצדיקים, גדולי עולם. תקרא, תקרא את הספרים שלהם, תקרא, תקרא מה זה צדיק. תלמדו לקוטי מוהר"ן, רק תלמדו מה זה נקרא צדיק. ואז אתם תתחילו לאהוב באמת הצדיקים. הם אלה שמורידים לכם תורה, והם אלה שמעלים לכם את התפילה. בלי זה, מה אתה יכול לעשות? לקבל תורה אתה לא יכול, ולהתפלל כמו שצריך אתה לא יכול. אז הם מעלים לך את זה. צריך להגיד להם תודה, שהם מעלים לך את זה. אתם יודעים, היה פעם שתי אחים אדמורים. אחד היה אני, היה לו קהילה קטנה. וכל הקהילה שלו היו עניים, לא היו עשירים. אחד היה עשיר והיה לו קהילה גדולה, וכולם היו עשירים. פעם האחים האלה נפגשו באיזה אירוע, ואז אחד אומר לחבר, סיפור אמיתי, אחד אומר לאחיו, שתי אדמורים, אחד אומר לאחיו, תגיד לי איך זה שלך, אני יש לי קהילה גדולה, ויש לנו כסף טוב בקהילה, ולך יש קהילה קטנה, ואתם אין לכם כסף הרבה. אמר לו אני, אמר לו, תדע לך, אצלי אין הרבה אנשים, אז כל אחד שנכנס אצלי, אני יושב איתו שעה, שעתיים, הוא מסביר לי את הבעיות שלו, אני פותר לו אותם. אתה יודע, יש לנו, אני פותר לו את כל הבעיות, הוא לומד ממני את כל מה, את התורה שהוא צריך, את כל ההלכות שהוא צריך, אז הוא לא צריך לבקש ממני עכשיו גם גשמיות, כבר יש לו את הכל, כבר הוא, עד הוא עשיר, השמח בחלקו. אבל אתה, אין לך זמן להכניס אנשים, נכנסים 5 דקות, יוצאים. אז מה אתה, אז יש להם כסף, הכל, אבל אין לך את הזמן, לשבת על אחד אחד, תקן אותו. אדם שהוא מתוקן, הוא לא צריך כסף, לא זהב. הוא לא צריך. לא צריך. אנחנו חיים בעולם שאם יש לנו כסף, אנחנו מאושרים. אם יהיה זה, נהיה מאושר מזה. אם יהיה זה, נהיה... הלו חביבי, אתה בכלל לא בסוגיה, אתה איפה אתה, איפה, תסתכל. איך כתוב? הלוואי את תורתי, הלוואי אותי עזבו ותורתי שמרו. מה הכוונה? אתם יודעים, הלוואי אותי עזבו, אתם יודעים, אני זן ופרנס, בורא עולם אומר, אני זן ופרנס את כולם. אז עכשיו יש אחד אומר, תשמע, אני אהיה כמו בורא עולם, אני אעשה חסד, אני אטפל ביתומים, אני אטפל באלמנות. בורא עולם אומר לו, תשמע, חביבי, זה התפקיד שלי. הלוואי אותי עזבו, אל תעשה לי את התפקיד שלי. ותורתי שמרו, תלמד תורה, אתה תלמד תורה, אלך הכל. כתוב שם, כותב מורן, כתוב שמי שלומד לשון הקודש, הרי ה-70 לשונות של אומות העולם, זה הכל שם הבעיה של זימה. כל הלשונות האלה. כל מי שמדבר בשפות שלהם, אז הוא מכניס לעצמו בר מינן כל מיני דברים. אבל לשון הקודש מתקן את הפגם הזה. אז זה זה שאתה מדבר תורה, מלמד, לומד תורה, קורא תורה, אתה מדבר את לשון הקודש, אתה כבר מתחיל להתקן בכל הבעיה של ה-70 אומות העולם. ואנחנו זה מה שצריכים להתחבר כמה שיותר לתורה, להאמין כמה שיותר במשה, בצדיקים, גם בך יאמינו בעולם, יש לנו אפשרות, בורא עולם נתן לנו אפשרות לזכות לזה. וגם להתפלל למינים ולמלשינים, ולא לפחד, להתפלל כמו שערי, כי זה צורך גדול. קדוש ברוך הוא יעזרנו, ברוך כבוד שמו, ברוך הוא אדוני לעולם, אמן ואמן.